משתלך עם העצבת, חושב עמוק, נגמר לו המקום לכתוב על דף את המכתב האחרון. היא יושבת וחושבת על חיים, איך בלי נגד אין סיכוי להתפתח, נפתח חלום אל הלב של הפתרון, ברגש איך לעוף להיות שמח. היא מסתובבת בין המילים ואין בהן תשובות, שתי דפיקות בדלת והוא שואל אותה רק שאלות, איך ממשיכים מכאן. והיא מסתובבת בחוץ ברחוב, גלויה לכל אדם, ומי יבוא אליה להבין מי היא בעולם, איך ממשיכים מובילים אל אותו הרגע שבו נשאלת שאלה על החיים, וחלום ומציאות הוכלו לפתע. היא שואלת איך עוברים הלוויינים כל כך בשקט שרק אפשר לשמוע את הצלילים של הלילה והיום, וגם את המכתב האחרון. והיא מסתובבת בין המילים ואין בהן תשובות, שתי דפיקות בדלת והוא שואל אותה רק שאלות, איך ממשיכים מכאן. והיא מסתובבת בחוץ ברחוב, גלויה לכל אדם, ומי יבוא אליה להבין מי בעולם.